אילן הגיע לשים את הויטרינה, אז ביקשתי מהפועלים הנהדרים פה לנקות את הכל. היה פה המון המון בכלוך עם קקי של ציפורים, אז הם ניקו את הכל, ואז אילן יוכל לשים את את הדבר הנפלא הזה. תראו איזה צבע, לא יכלו לראות אותי מבחוץ. זאת אומרת, זה מחסן גם עם דלתות שהן נפתחות בחלק הימני, הזזה, ואף אחד לא יראה אותי. טוב.